לברן מול גריפין לכדור הפתיחה. אופסון מוציא אותנו לדרך, כדור נהריה, כדור ראשון. כאן מפתח שנהריה איבדה מציבות אחרות לגמרי, כמובן משאיר לקיצ'ן, וקיצ'ן עושה נקודות ראשונות לנהריה הערב. שוב שוחמן, זהו קואלס לשלוש, וגם קואלס פותח את המשחק הזה כמו שהוא יודע. דאגלס, מסטרנקו, פאוסט ונש. כדור אצל פאוסט, הולך על שלשה נוספת, סוחט את העבירה ועושה את הנקודות. ניק פאוסט. זהו, מסיימת למחצית ראשונה עם הסל הזה של הסנטי! ערן הסנטי קולע שלשה מהחצי! גלבוע גליל לפחות יכולה לצאת עם סיבות לאופטימיות לקראת הרבע הרביעי, ויש עוד קצת פחות משתי דקות לרבע הזה, אז היא יכולה עוד ועוד לחרסם בהפרש, ומרפי הולווי עושה עוד צעד בכיוון עם הצעד הזה. כל שאר הדקות למעשה מתחילת המשחק. נדור עכשיו בידיו של סיגרס, סיגרס לשלוש, סיגרס קולע, והאם גלבוע גליל יכולה לחזור? שוב עושה את זה על הבאזר. כדור עבור, זה עושה את הנקודות. ברקוביץ', דאגלס, שול ברנט, אסנטי וקיצ'ן. כדור עכשיו של שוחמן שעושה את הנקודות, שוב רק חמש, קיצ'ן. לוקח את הזריקה בעצמו, וקולע. סל חשוב מאוד של דרווין קיצ'ן, 87-81. של נהריה, רוני נהריה תנצח את המשחק הזה. הרבה מאוד לחץ משתחרר שם, כי כבר ראו איך המשחק הזה בורח להם מהידיים.